יין ריזלינג, ממה שנשאר ממנו. יין לבן. היה יין ברמה מאוד גבוהה. זה הגיע אולי פחות מ-4 שבועות. זה המארזים שעשינו, מארזים מיוחדים של ביחד ננצח. אתה עומד עכשיו על יין הכי איכותי שיש בארץ. עובר לך בראש שאנחנו זזים מפה? שאנחנו עוזבים את הגליל? אביבים מרוחקת כקילומטר וחצי מן הגבול הלבנוני. עד מלחמת ששת הימים היה אזור שקט, וחקלאים לבנונים התכבדו בסיגריות ומים על ידי שכניהם היהודיים. פעם אולי היחסים עם החקלאים השכנים עם ארון הרס היו טובים, אבל מאז נשפך כאן לא מעט דם. תושבי אביבים עזבו את המושב לפני חצי שנה, והחיים שהשאירו מאחור הפכו למטרות במטווח. כל החצי שנה האחרונה הייתי בא עם האוטו מלמעלה ונכנס כמו גנב ויוצא כמו גנב. ידעת שמשהו כזה הולך לקרות? לצערי כן. זה היה עניין של זמן עד שגם היקב שלא ייפגע, אך מאיר לא ויתר. בשל הסכנה הוא השתדל להגיע לכאן בעיקר בלילות כדי להכין מארזים לחג הפסח. היקב נשרף. אבל כשהטילים נפלו, הכל עלה באש. כ-250 אלף בקבוקים מוכנים למחירה, ועשרות חביות מלאות ביין משובח. אני נולדתי ליין, הסבא התחיל, ואבא, אנחנו משפחה שמתעסקים ביין מ-1950. כל בקבוק ובקבוק ביקב הזה, ב-10 אצבעות, מאבא שלי שכמעט נהרג פה. עכשיו? ב-2014 אבא שלי עשה פה תאונת עבודה נורא קשה, התעבר. וחלק מכל מה שאתה רואה פה זה כיבוד הורים, זה מה שעשיתי כדי להקים לו יקב, כדי שיהיה לו במה להתעסק ולא ישקע בחולי שלו. מודה לקדוש ברוך הוא שאני פה, שאני מדבר איתך, שיש עם מי לדבר. בטיל הראשון הייתי ממש פה, ממש פה. ואחרי כמה דקות מצאתי את עצמי זרוק על המשטח הזה פה, מה שאתם רואים פה. בכלל לא הבנתי מה קרה בכלל, רק חושך ועשן. אז שמצאתי את הפתח של הדלת, היא גם הייתה סגורה גדולה, לקח לא מעט זמן. ניצלתי בנס מוחלט, אין מילה אחרת. מפעל חיים שלם, הרבה לב. אין פה בכל ה-3,000 מטר האלה פיסה של קילו ענבים שלא נגעתי בה. מהרמה של הריסוס, עד לרמה של האגרונום, עד לגידולים, עד לבציר, שעות על גבי שעות, ימים על גבי ימים, כדי שיהיה תוצרת ושאני אוכל להשלים משהו שנקרא יין שלמה, על השם של אבא שלי. אוהב את אבא שלך? מאוד. מה? אבא, מה? לא עודר, לא עודר. איפה הנענע והשיבה וכל הדברים שלנו ליד הבית. אתה עלית ממרוקו? כן, ישר לאביבים, לקוצים ולדרדרים. אני עליתי בגיל 12.5 פה, עשיתי בר מצווה ועשיתי צבא ועשיתי הכל. גם בימים הקשים ביותר, שלמה ביטון, אביו של מאיר, לא עזב את הבית באביבים. אבל מתחילת המלחמה הוא חי במלון בטבריה עם המשפחה והחברים מהמושב, בלי לדעת מתי ישוב. יש לי יין אביבים, אם אתה רוצה, אני אתן לך. איבדת את הראייה. גם את הראייה, גם את הכל, אני מודה לו, לאלוהים, אני קורא כל הזמן גומל, ואני עולה למזמור לתודה. אתה לא לוקח ללב את כל מה שקורה. אני שמח בדבר אחד שהבן שלי נשאר לי. לא, זה מה שאני שמח מאוד. הוא עשה את הכל ביקב,
בצורה הכי מיוחדת, שכל מי שנכנס ליקב היה קודם כל למום. לא, היה אומר, וואו. וביום ששמעת שנפלו טילים על היקב, מה הרגשת? הלב שלי רצה להיקרע, אבל אמרתי, זה הזמן להיות חזק. זה הזמן להיות חזק. אני לא חושבת שאי פעם נוכל לחיות שם בביטחון. אני אגיד לך את האמת, משהו שמאיר לא ישמח לשמוע. אני לא אסכים, אני מקווה מאוד שיביסו את חיזבאללה. ואני מקווה מאוד שמי שרוצה לחזור למושב, יחזור למושב. כי האנשים המבוגרים יהיה להם מאוד מאוד קשה לא לחזור. אני אישית לא חוזרת. מי שרוצה ללכת, שיהיה בעיה. אני לא עוזר. זה מקום שאני גדל, שאני מהכתבות שלי שם, ואני אמשיך להיות אותו, ואני אמות שם. שמעון ביטון, יושב ראש ועד מושב אביבים, מקום שאוהבים ולא עוזבים. מה, זה סיסמה? בוודאי. ידוע כאילו, זה הלוגו שלנו? זה המותג שלנו. אחלה מותג. אבל די עזבו עכשיו. עזבו לא הייתי אומר, גורשו יותר מדויק. כשאני חושב על 7 לאוקטובר, כן משאיר לי איזשהו מקום, איך אני מחזיר תושבי אביבים. המשפחות הצעירות יושבות היום בכל מיני מקומות במדינת ישראל, עם ילדים קטנים. אמרו לי חד משמעית, אנחנו חוזרים לאביבים. ואני אומר לך כמנהיג של המושב הזה, אחרי 61 שנה באביבים, יליד מושב, נולדתי באביבים. אחד מפצועי אסון ילדי אביבים, הקשים, אני, כן. אני נוסע על גופי צלקות של שנה בבית חולים, מאסון ילדי אביבים. ואימא שלי, אבא שלי נהרג באסון הזה, היא לא בחרה לעזוב את אביבים. היא בחרה להישאר באביבים ולהמשיך לפתח פה את המשק החקלאי. אין לי את הפריבילגיה לי לעזוב את אביבים. ממשלת ישראל מביאה רגשי הזדעזות וזעם על התקפה הרצחנית שבוצעה הבוקר בשטח לבנון. הפיגוע באוטובוס ילדי אביבים במאי 1970 היכה בהלם את המושב הצעיר, שרק 7 שנים קודם לכן יושב בעולים חדשים ממרוקו. חוליית מחבלים ירתה 3 טילי בזוקה לעבר האוטובוס, 8 תלמידים שהיו בדרכם לבית הספר נרצחו, וגם 4 מבוגרים שליוו אותם בהסעה. אין משפחה באביבים של הימים ההם שלא חוותה אובדן, ולמרות הכל, הם החליטו להיאחז בקרקע. הכסף בכלל לא מעניין. מה שמעניין זה שבמקום הזה שאנחנו מצלמים עכשיו, אדון נסראללה לא יסמן וי על מדינת ישראל. פה יקום יקב הכי יפה במזרח התיכון. לא יעזור לאף אחד כלום. אני לא מפחד. אני רוצה להישאר פה. משפחה. כולם יישארו פה. יהיו ויכוחים עם מאיר, לחזור או לא לחזור? יהיו ויכוחים בטוח. אני מקווה שהוא יבין שהוא גם לא יכול לחזור לשם. לי קוראים אלרוי. מכמה? 12.5. אתה שותה יין? אני מוזג יין. אתה רוצה לחזור לאביבים? נולדתי באביבים, גדלתי באביבים, זה עדיין מקום שאני אוהב. אבל קשה לחזור. בשביל הילדים שלנו, כדי שיהיו בריאים ושאני אהיה בריאה ולא חולה במקום כמו אביבים ולא בחרדות כל החיים שלי, שכבר הייתי שם בחרדות בעבר, אני לא רוצה לחזור לזה ביותר גרוע. היקב לא אכפת לך? לא אכפת לי מהיקב, כל עוד הוא יצא בנס לא אכפת לי. למרות שהיקב זה דבר גדול. בסדר, אבל אין מה לעשות, אבא שלי יותר גדול. אני רואה את הנזק, אבל יש פה נשמה, יש פה ריח. אני מריח את הריח. אתה מריח, הוא יחיה. תהיה תחיית המתים גם ביקב הזה. אין זמן לא לבכי ולא לרחמים ולא לליטופים עכשיו, זה לא הזמן. יש לנו חטופים, יש לנו הרוגים, יש לנו חיילים, יש משפחות, יש מפונים. יש לנו פה בצד שמאל 150 מטר מאיתנו מחבל ערמומי שצריך לחסל אותו. הוא לא ינצח אותי.
שואלים אותי כל העולם, תחזור, לא תחזור, תבוא, לא תבוא. חבר'ה, תתעוררו, אנחנו פה, אין לנו מקום אחר.